מכבי תל אביב מקבלת הצעה על השחקן הכי מדובר בכדורגל הישראלי בקיץ הזה, על אוסקר גלוך, על סך 4 מיליון יורו, שעל פי הדיווחים מכבי תל אביב דורשת 6 מיליון, והצדדים מנהלים כרגע מסע ומתן שאחת מהאפשרויות היא מכירה בסכום נמוך יותר תמורת אחוזים גבוהים יותר במכירה עתידית. א', אני חייב להגיד לכם, בהקשר של הסכומים שדוברו לפני כן על אוסקר גלוך, אלה קודם כל סכומים הרבה יותר ריאליים. אבל לפני שנדבר באמת על הסכומים, אני רוצה להגיד משהו לגבי העניין עם זנית. אוסקר גלוך דובר עליו בתור איזשהו כישרון יוצא דופן, שהוא באמת משהו של פעם בדור או פעם שבכמה שנים שיוצא איזשהו כישרון בסדר גודל כזה, וראינו שהוא עשה טורניר אדיר עם הנבחרת הצעירה, באמת אני מאמין שיש בו משהו מיוחד. עכשיו אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהוא באמת כישרון על שיש לו מקום בקבוצות הכי גדולות באירופה, או לפחות אנחנו נרצה לראות אותו משחק בליגות הכי טובות באירופה, ומתפתח שם באיזושהי קבוצה רצינית, כי אלו היו השיחות לגבי קבוצות כאלו ואחרות, ואני דיברתי על זה גם בסרטון אחר שעשיתי בשורט באיכות גבוהה לגבי גישושים שהיו מקבוצות כמו רומא, אייאקס וכן הלאה שדווחו ברשתות כאלו ואחרות, ולגבי הסכומים שדווחו על אוסקר. כרגע רשום כאן הרבה קבוצות ברחבי אירופה התעניינו באוסקר גלוך, סבבה. זנית, מועדון הפאר, פנתה במכתב רשמי והציע 4 מיליון יורו. בשלב הזה הצהובים מנהלים מסע ומתן עם הרוסים ודורשים 6 מיליון יורו. עכשיו דבר ראשון שצריך להגיד, זנית היא קבוצה שבמידה ולא היה מלחמה עכשיו ברוסיה, היא בהחלט שדרוג משמעותי על מכבי תל אביב. היא משחקת בדרך כלל בליגת האלופות, היא משחקת באירופה ומגיעה לשלבים יחסית מתקדמים באירופה, והיא קבוצה יותר טובה מהקבוצות הישראליות. אבל במצב הנוכחי שיש כרגע ברוסיה, אני לא רואה איך לעבור לקבוצה כמו זנית. זה שדרוג אדיר על הסיטואציה שיש כרגע במכבי תל אביב, במידה והוא מקבל דקות. עכשיו בנוסף רשום כאן, גלוך מחזיק בחוזה לשנתיים נוספות במכבי תל אביב, ואחרי שהיה מהשחקנים המסתיימים של נבחרת הנוער באליפות אירופה, גרם ללא מעט סקאוטים להתעניין לגביו. את העונה הוא התחיל עם מכבי תל אביב ושותף עד כה בשלושה משחקים באירופה, בהם רשם 62 דקות במצטבר, שזאת בעיה אחרת. זאת אומרת, כרגע הוא בקושי שיחק במכבי תל אביב, ובמיוחד עם ההצטרפות צפויה כרגע של דור פרץ, אני לא רואה איך נפתחות עוד דקות, למרות שהם לא בדיוק באותה עמדה בקישור, אני לא רואה איך נפתחות עוד דקות בקישור של מכבי תל אביב, שכבר בכל מקרה עמוס בעמדות המרכז. עכשיו שדיברו עם הסוכן של גלוך, הוא אומר, אוסקר צריך לשחק, זנית אי אפשר לסרב לה. במידה ובאמת זנית הייתה כרגע משחקת בליגת האלופות במסגרות אירופיות, אני יכול לקבל לגמרי את העמדה הזאת, וזנית זה שדרוג עצום. אם אני מסתכל רק על העבר של זנית מהשנים האחרונות, אפשר לראות באמת עבר אירופי מאוד מאוד עשיר. בשנת 2005 שהיא הגיעה לרבע גמר גביע וופה וגם זכתה בו בשנת 2007-2008, ולאחר מכן זכתה בסופר קאפ כשניצחה את יונייטד שנה לאחר מכן, וקבוצה ש... כמעט בקביעות מגיעה לבתים של ליגת האלופות. אפשר לראות שהיא גם הגיעה לשלב שמינית הגמר ב-15-16 בליגת האלופות. בליגה האירופית גם כן יש לה נוכחות רצינית, שבשנים שהיא לא זכתה באליפות היא הגיעה, כמו שאתם יכולים לראות, ששמינית הגמר של הליגה האירופית, פעם אחת ב-2017-18, פעם אחת ב-2018-19, ניצחה קבוצות גדולות ובאמת מתמודדת עם קבוצות גדולות, וזה לחלוטין מועדון פאר שאי אפשר לזלזל בו בכדורגל האירופי. אבל בסיטואציה הנוכחית שבה אנחנו לא יודעים מתי המלחמה ברוסיה אמורה להיגמר, אף אחד לא יודע, אנחנו לא יודעים האם זנית תחזור לשחק באירופה בכלל בזמן הקרוב, אני לא מסכים בכלל שזאת עסקה שאי אפשר לסרב לה, וכרגע על פי הסוכן שלו שחר גרינברג, שאישר את הפנייה, הוא אומר שיש הצעה מזנית ועוד כמה אחרות על השולחן, ואנחנו שומעים הרבה פעמים על הצעות שנמצאות על השולחן, אבל משהו מונע מהקבוצות להגיש את ההצעות האלו, שעל פי הדיווחים, הסכומים שדרשו עד ההצעה הזאת של זנית היו סכומים הרבה יותר גבוהים מה שדובר עליהם עד עכשיו. יכול להיות שאני טועה ואנחנו לא יודעים מה קורה מאחורי הקלעים, אבל זה לפחות מה שאני מכיר, ואני מקווה מאוד שהגרידיות הזאת של לבקש סכומים שהורידו קבוצות בכלל משולחן המסע ומתן על שחקן שהוא אחד הכישרונות הכי גדולים שהיו לנו בשנים האחרונות, לא יבריחו קבוצות מלהיכנס בכלל למסע ומתן. זה החשש הכי גדול בסוף. כי אם מגיעה קבוצת פאר, לדוגמה, כמו אייאקס, שמומחית בלפתח שחקנים בסגנון של אוסקר, ומציעה סכום או שואלת מה הסכום שמכבי תל אביב רוצה על אוסקר, ואומרים לה 8 מיליון יורו, 10 מיליון יורו, והיא אומרת, טוב, עזבו, זה אפילו לא נתון למסע ומתן, כי חשבנו לשלם 4 מיליון יורו, אז אנחנו אפילו לא ניכנס ונחפש מקומות אחרים, שחקנים, כישרונות שיכולים למלא לנו את המקומות שאנחנו רוצים. אז זה פשוט חבל, אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו גם למה, אם יש כל כך הרבה קבוצות שמעוניינות כל כך הרבה זמן, למה הקבוצה לא עושה את המהלך ומציעה? כי זנית, אני בטוח שזה לא המקום הראשון שאוסקר רצה ללכת אליו, ואני בטוח שגם הסוכן שלו, עם כמה שהוא אומר שזאת הצעה שאי
שאי אפשר לסרב לה, זה לא המקום הראשון שהוא היה רוצה לשלוח אותו אליו. למרות שעל פי מה שהוא אומר כאן זה לא תלוי בו יותר מדי, והוא אומר לגבי ההצעות, מכבי תל אביב זו שמנהלת את המסע ומתן מול כל הקבוצות, וברגע שמשהו יסתדר אני בטוח שכולם ידעו. בשורה התחתונה, אני מסכים לגבי דבר אחד, הוא צריך לשחק, והוא צריך לשחק כמה שיותר, במקום שמאמין בו ויכול לפתח אותו. אם אין לו את המקום בהרכב של מכבי תל אביב, באופן, גם אם לא קבוע, אבל משחק כן, משחק לא, ובונים עליו קצת יותר מאשר להיות שחקן מחליף שעולה ל-15, 20 דקות, 25 דקות, אז אני כן מסכים שהוא צריך לחפש את המקום הבא, כי בגיל הזה דקות משחק הן סופר קריטיות בפיתוח של שחקן, בטח ברמת הבוגרים. ומשפט אחרון שרשום כאן, זה נכון שיש סיטואציה מסוימת ברוסיה כפי שאנחנו יודעים, אבל כשזנית, שזו קבוצת פאר אירופית לכל דבר, הקבוצה הגדולה ברוסיה אומרת לך, אנחנו רוצים אותך ומאמינים בך, אתה לא יכול לסרב. אלא אם כן, קבוצה אחרת יותר גדולה מאמינה בך, ואלא אם כן יש לך הצעות יותר גדולות, שאני מקווה באמת לראות את אוסקר מגיע לאיזושהי קבוצה גדולה, או נשאר במכבי תל אביב, מקבל את הדקות משחק, מתפתח, ובהמשך אני בטוח שהוא כבר ימצא את מקומו איפשהו באירופה, כל עוד הוא יוכל לממש את הפוטנציאל שלו. נקווה לטוב, אני מקווה כל עוד המלחמה ברוסיה מתקיימת, אני מקווה לא לראות אותו עובר לזנית, כי לדוגמה, אם אני צריך להשוות אותו למצב של קרצב, שעבר לדינמו מוסקבה, דינמו מוסקבה וקרצב זה סיטואציה קצת אחרת, כי דינמו מוסקבה הוציאה סכום שהוא לא פרופורציונלי למה שלדעתי מכבי נתניה בכלל רצתה על קרצב, והיא הביאה אותו כשזה החלום שלו לצאת לקבוצה בחול, וזו הזדמנות טובה עבורו לשחק במקום שהוא רמה מעל מה שיש לנו בישראל, וזה בהחלט שדרוג עבורו, וזה גם כסף גדול עבור נתניה, 3 מיליון יורו שפחות או יותר ששילמו עליו. במקרה של אוסקר גלוך דוברו על סכומים כאלו ואחרים, אבל היו קבוצות הרבה יותר גדולות ורציניות בתוך המשוואה הזאת. נקבל את טוב, ככה או ככה, אם אתם רוצים עוד תוכן, פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותפתחו את הפעמון כדי לקבל את רק כל פעם שעולה סרטון. תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.